יכול לקחת את בורי לסיבור קטן. ומכשיל אותו, פנדל. יש. לקח אותו לסיבוב אומנם. והנה ההזדמנות שהפועל תל אביב מייחלת לה ומחכה לה. סטיב גורי, כמו שאמרת, עייף. שסטיב גורי הוא חייב לבצע לפני 10 דקות חילוף, הוא לא יכול לרוץ. הוא לא יכול לרוץ. אורדנה יודע שהוא עייף וכבד. וגורי מחליף לו את הרגל. פנדל ברור. הפנדל ב-100%. תראה, כבר רבע שעה אני צועק. אתה צועק, אבל אף אחד לא שומע. הכדור מחליף! 1-0 הפועל תל אביב! הדרבי הזה יוכרע כנראה ככה. לא במשחק שוטף, לא במסירות, בהתקפה אחת של גורדנה. התקפה הראשונה עולה בהרכב הגנתי מול הפועל תל אביב המחותק. מצד שני, כבר לפני רבע שעה היה צריך להוציא את סטיב גורי.